ברוך אתה בעיר, ברוך אתה בשדה. בכל מקום שאדם נמצא, יהיה ברוך. ואני תמי גם כן רגיל, מה ראיתי פעם עם הילדים שלי הקטנים בחוף קריית סנז בנתניה. אז הילדים ישבו שם ואמרתי להם, תכנסו לים רק 10 מטר, לא יותר. הם יושבים שם, רואים לפנינו יושב אחד לבית תלית עם ציציות, הוא עליה בלי כובע, והילדים שלו היו יושבים, התחילו לאכול. והילדים שלי גם כן רוצים לאכול, אז אני אמרתי, הם יראו שהוא אוכל בלי ברכה ובלי נקת ידיים, אז גם כן הם ילמדו. אז אני אומר לו, אדוני, ברכה? אומר לו, אדוני, מה? זה חוף הים פה. אומר לו, מה? חוף הים? אין אלוקים בחוף הים? ברוך אתה בעיר, ברוך אתה בשדה, גם בשדה, יש. אמרתי, טוב, טוב, אז אם ככה המצב, לכו תביאו מים לעשות נטילה. אמרתי להם, אמרתי, לא ככה, זה טעות. אתה הולך למים לעשות נטילה, זה לא מועיל. המים מלוחים, זה לא ראוי למאכל לאדם, וכלב לא יוכל, לא יפשה מזה. ללכת לטבור את הידיים בשמים אפשר, אבל אם אתה רוצה לטבור ידיים, ידיים מים נקיים, טוב, אמר, לכו תתבלו. אמרתי, ואתה ספרדי או אשכנזי? אמר, או, אתה משגע אותי, מה אתה שואל אותי הרבה שאלות? אמרתי, נפחה מן הגדולה, אני אגיד הבנים שלי, יתבלו ידיהם בתוך הים ויברכו על נטילת ידיים. ואתה, אם אתה אשכנזי, אני אגיד להם שברכו על טבילת ידיים. אני צריך לדעת מה להגיד לך. גם בחוף הים, אדם צריך לדעת את ההלכות ואת הדינים בכל דבר ודבר, מה שעושה.